הזוהר הקדוש, דף היום, משיעור למתחילים. לומדים היום בעזרת השם, עמודים כ"ח, כ"ט ולמ"ד. אברהם אבינו עושה תהליך. אברהם אבינו זה מדרגת החסד שבאדם, שהיא המדרגה הראשונה, השורשית באדם, שמובילה אותו לקשר עם הבורא. היות ואבות הקדושים הם היסוד שמעביר אותנו לקדושה, אנחנו רוצים לראות מהו התהליך שעושה אברהם אבינו בנפש האדם, כך שהאדם, כאשר רוצה לעשות תשובה אמיתית, או להוביל את עצמו לשורשיו, ידע כיצד נוהגים השורשים באופן הראוי. ואומר לנו שכתוב עליו, ויעבור אברהם בארץ. ומה הכוונה ויעבור? לומד בספרה דרבי יוסי, דרבי יסה סבא, גזרה שווה. שכתוב ויעבור אברהם בארץ, וכתוב אני אעביר את כל טובי. משמע שהוא עבר בבחינת כל טובו. מה זה כל טובו? כל טובו של הקדוש ברוך הוא שייך לגר. גר נקרא שלמות, גר זה כמו ראש, ג' ראשונות. וזין תחתונות זה כמו גוף. אברהם בא מבחינת גוף, הוא בא ממדרגת חסד. והוא רוצה להיות בגוף שורש לעם ישראל, שכולם נשמות של גוף. והם רוצים להתקשר לבורא שהוא מבחינת גר, עולם האציל. אבל צריכים להתחבר על ידי השורשים. אברהם יצחק ויעקב, שם ג' האמונות. אומר שאברהם שכתוב הוא יעבור בארץ, יעבור אברהם בארץ, הכוונה שהגיע למדרגת הגדלות הזאת של מדרגת הבינה. ולומד את זה בגזרה שווה. כמו שכתוב, אעביר את כל טובי. מה זה כל טובי? מדרגת בינה. אז אם פה כתוב אעביר על מדרגת בינה, גם פה ויעבור זה מדרגת בינה. ועוד סמך אחרת הוא אומר לנו שישנם ישנו מקום שנקרא שכם. מה זה שכם? שכם זה מקום שירד מהגר, נתמת מהגר דיגר, והוא לא מושג אלא משכמו ומטה. מה זה משכמו ומטה? על שאול נאמר שהוא היה משכמו ומעלה. ופה אמרנו שיש מושג שנקרא משכמו ומטה. מה זה שכמו ומטה? שירד מהשלמות ובא לחוסר שלמות. זה משכמו ומטה. יש עוד מושג שנקרא אלון מורה. מה זה אלון מורה? זה צעד המזרח. כי אלון זה תוקף, שזה רומז על המנעולה, שבא בתוקף לעצור את המקרה, לעצור את מדרגת החוכמה. כאשר עוצרים את המקרה, אז מקבלים עם זה אורות גדולים. אבל רק בא מעבר למקרה. אז אלון מורה הוא צד מזרח, שכם הוא צד צפון, שהוא מקום של סיטרה דשמאלה, ירד השוק. מה שכתוב, לך לך, אומר, נמשיכה קומת החסדים ונכללו כל הקווים זה בזה. שאברהם המשיך אותם אל הנוקבה שנקראת ארץ למחזה ולמטה. הוא בא ואומר כך, אברהם אבינו מדרגת החסד, הוא עושה תהליך. הוא עולה למעלה למדרגת הבינה, כמובן מעלה איתו את הנוקבה, ואחר כך הוא עושה איזשהו תהליך, שלא אמר את כולו פה, שהולך ונותן את האפשרות לנוקבה גם לקבל את ההערה הזאת. איך עושה זה? אומר, קודם כל לא יכול היה לעשות זה מלכתחילה, משום שהכנעני בארץ. מי זה הכנעני הזה? הוא סוד הכללה של הנחש ששולטת בארץ. ארור כנען, אבי חם. הוא אומר שהכללה שולטת על הארץ, שהיה מחלוקת בין הקווים, והם לא באים לידי פשרה. אז יש כללה שיכולה לשלוט על האדם כשהוא נמצא בקטטה ופירוד ובמלחמה. אז למה אנשים מתים במלחמה? בגלל שהם הורגים אחד את השני? לא, בגלל שכללה רמוצה עליהם כשהם נמצאים במלחמה. אבל כאשר באים לזיווג על המסך שבקו האמצעי, אז שרה הקללה, שרה הקליפה הזאת, הארורה מארץ.
מהמלכו. ומהירים בה בקו אמצעי בית הקווים. מכיוון שקו אמצעי שעלה למעלה לבינה, הוא גרם לזה, אז גם הוא מקבל את הקו האמצעי הזה. וזה אומר שהקו האמצעי הוא אלון מורה, שאברהם אבינו התקרב אליו, אז נגלה אליו הקדוש ברוך הוא. דיינו, היות במידת החסד הזאת, היא באה לבחינת קו אמצעי, אז אפשר להתגבר על הלחש, ולבוא לבחינת קו אמצעי שנקרא אלון מורה. כי הוא לא שולט שם, אלא הוא שולט רק שיש בית קווים. שואל, כתוב, בעוד סמכתת, ואיבן, שם מזבח להשם אני ראה אליו. אומר, בשביל מה הוא כותב אני ראה אליו? ואיבן שם מזבח להשם. מה מוסיף לי שאומר אני ראה אליו? מסביר בהמשך, שישנם בית בחינות, שמחזר למעלה וחזר למטה. חזר למעלה נקראת לאה, חזר למטה נקראת רחל. ואברהם אבינו בנה בית מזבחות. אחד למדרגה שנגלה, דיינו, מחזר למטה, שנקראת רחל. ואחד למחזר למעלה, שנקראת לאה. שאצלה מתגלה החוכמה, אצל רחל. ואצליה זה אלמדית קסיה. רק חסדים מחוסים. לכן איפה שכתוב, ואיבן שם מזבח להשם סתם, לא אני ראה אליו, אז זה במדרגת לאה. כאשר כתוב אני ראה אליו, אז אני ראה אליו, זה נקרא מדרגת חסדים מגולים, שזה מבחינת רחל. טעם הדבר, למה עושה כך? כי אברהם היה מרכבה לזעיר אנפין, והוא לא רוצה להישאר אברהם במקום הזה של חסדים מגולים. אז הוא עולה למעלה. אז למה הוא קיבל קודם חסדים מגולים? למה הוא קיבל חוכמה? הוא אומר, כי הנוקבה הייתה צריכה. אז רק כשהנוקבה צריכה, אז הוא בא לתת לה את הבחינה הזאת. אבל הוא מצד עצמו לא רוצה. הוא רוצה להיות בחסדים, כי זה טבעו. לכן, אברהם אבינו בוחר בחסדים מחוסים, על פי טבעו, שזה מדרגת החסד. וזה מדרגת דרום. זה מה שכתוב, הישא אברהם הלוך ונסוע הנקבה. לאן הוא נסע? לטבעו האמיתי, שהוא חסד. כדי שיוכל להחזיק במדרגת החסד בקביעות. ובאמת נהיה מרכבה למדרגת החסד. עוד אומר לנו הזוהר הקדוש בעין ג' התחלה של משהו, אבל אומר לנו אותה, שאברהם נתעתר במדרגותיו בארץ הקודש, שזה ארץ הקודש, זה מוכין של אלמה דאיתגליה, של אהבה, של רחל, ולא כמו המציאות של ויהי רעב בארץ, כי כשיש רעב בארץ, אז לא היהודים את הידיעה איך להתקרב להשם, איך לעשות גילוי. אם היו עושים גילוי, לא היה מטעם התקרבות להשם, וזה היה פוגע בהם יותר. העונג היה הופך לנגע. אבל מה אומר לנו עמוס? לא רעב ללחם, ולא צמא למים. כי אם לשמוע את דברי השם, למה בן אדם כל כך רוצה לשמוע דברי השם? את זה נראה בהמשך בעין ד', מה זה עניין הרע ומה זה עניין הצמא. אבל כמובן שהוא לא ראה בצמא לחיצוניות, אלא לנקודה הפנימית שנקראת תורה. אז מה למדנו? למדנו שעוד לא סיימנו את זה, אבל כדי לקנות את מדרגת החסד, אדם צריך לעשות תנועה של מנעולה,
של הסכמה, של ויתור על המחלוקת, ויתור על הגר, וביאה על חסדים מחוסים לגמרי, בלי קבלת חוכמה. ולאחר מכן, יכול לעשות זיווג גם על חוכמה, ולקבל את החוכמה כל זמן שאנו כבר מבקש את החוכמה, ואם לא, חוזר לטבעו להיות מכניס רוחים, משפיע מעצמו, נותן לכלל וכדומה. אלה הבחינות שאדם צריך לרכוש לעצמו מצד השורש הראשון שנקרא אברהם. ובמובן הפשוט זה להיות בעל חסד, בעל צדקה, בעל מאור פנים לזולת. אדם שיודע לכבד אורחים וכדומה. אלה התכונות שצריכים לקנות מאברהם, וזה ההליכה שלו דרום, וכל זה כי הוא גורם, וזה קו אמצעי למעלה. ויכול לעשות זיווג. עד כאן היום, תודה רבה.